דלית? דלית? את יודעת שהבלגן שהיה פה אתמול חייב להיפסק? זה יצא מכלל שליטה. ילדים מופרעים. ילדים מופרעים? אין ילדים מופרעים. יש מורה שלא יודעת להשליט סדר. אוי, בחייך, משה, אתה יודע מה זה נערים. יודע, אבל אני לא אתן לזה שזה יקרה עוד פעם בבית ספר שלי. אני רץ לשירותים. בוקר טוב לכולם. בוקר טוב, בקי המורה. להירגע בבקשה ולהוציא מחברות. שומר עלייך ילדה, חודר אל תוך ליבך. אם הייתי מלך אותך הייתי מכתיר, עושה ממך מלכה שכל אחד יכיר. אני הייתי נותן לך הכל, אוהב אותך כמו שאיש לא יכול. את הכל בשבילי, הכל עולמי. איפה הם? מי? נבלות.